משהו מדהים, מדהים, מדהים מתרחש פה בארץ כתוצאה ממה שקרה בדרום. עוד ועוד אנשים שהיו מאוד רחוקים, מאוד לא קשורים ליהדות, מתחילים לשמור את השבת. הנשמה היהודית מבינה ששבת זה עוצמה כזו שמשנה את הכל, שככה הנשמה מרגישה, שאם אני אשמור את השבת זה ישמור עליי, זה יעזור לעם ישראל. אספר לך סיפור מדהים שקראתי בזוג, ילד קטן פתאום כאבים בראש, לא מרגיש טוב, סחרחורות, בדיקות, המחלה הגדולה בראש שלו. מחלה ממאירה וצריך ניתוח קשה מאוד, הם היו שבורים ורצוצים, זוג חילוני, הלכו לרב, והרב אמר להם, תראו, יש את השבת, השבת נאמר עליה בזוהר, מקור הברכה, מקור כל הטוב שבעולם. כל לכם ישמור עליה. הם הבינו שזה לא קל, אבל הם הולכים על זה. זה עוד לא שמרו שבת. באותו שבוע שהם החליטו לשמור את השבת, הם כבר היו צריכים לעשות בדיקה אצל הרופא, הרופא קיבל זעזועים, הוא קרא לכל הרופאים, אמר להם, תראו מה שקורה פה, הכל השתנה בראש. זה לא צריך כזה ניתוח מסובך, ולא כזה וכזה וכזה, ניתוח פשוט. את השבת הם כבר שמרו בשמחה ובהתלהבות, בבדיקה הבאה הראש הענקי. אחים ואחות יקרים, החיילים רוצים לחזור הביתה. האימהות, הנשים, כולם רוצים שיחזור הביתה. בואו, השבת הזו, ממשיכים את הטרנד הזה של לשמור שבת, ממשיכים להוסיף זכויות לעם ישראל. מה שצדיקים אומרים שהשבתות האלה יש להם כוח עצום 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 לשנות את הכל בשמיים, לבטל את הכל בשמיים. כל אחד ואחת ייקח לעצמו עכשיו להתחזק בזה, שתפו את הסרטון הזה, בואו נעביר אותו לכל מקום בארץ. גם אנשים שרחוקים מאוד, לא תפסיד שום דבר מזה שאתה תשתף את הסרטון הזה, לא תפסיד שום דבר מזה, תשמור את השבת, תירשמו כמנויים, ובואו, בואו נמשיך את המהפכה, קדימה.